היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. האמת שממש התגעגעתי לצלם לכם את הסוג הזה של הסרטונים, ללכת לחנויות, למדוד, להראות לכם דברים שווים שאני מוצאת. אם אני לא טועה, ואני מקווה שאני לא טועה, אפשר כבר למדוד בזרה, אז אני הולכת לחפש לכם מלא מלא דברים יפים מהקולקציה החדשה, לראות איך זה יושב על הגוף, למדוד לכם, כמובן אני אגיד לכם מחירים והכל. אני לא אלך רק לזרה, אני חושבת שאני אקפוץ גם למנגו, אני אראה ככה מה יזרום ואיפה אני אמצא דברים יפים, אז יאללה, בואו נתחיל. אז נתחיל מהלוק הראשון, לבשתי פה באמת טופ מאוד קטן בצבע שחור עם החצאית נקודות הזו שהיא מהממת בעיניי. הטופ באמת יתאים לכל דבר עם גזרה גבוהה והמחיר שלו הוא 169, אפשר לשים אותו גם מתחת למכופתרת, ומחיר החצאית 269. נעבור ללוק הבא, גופיית סבא עם מכנס אלגנט בצבע חום, בז'י, קאמל. המכנס, הגזרה שלו מאוד יפה, אני פשוט צריכה מידה פחות ולא היה, אבל יש לי את המכנסיים האלה בצבע אדום וזה הגזרה הכי מחמיאה בעולם. גם הגופיית סבא די גדולה, כן, אין מידות בזרה, אבל מחיר המכנסיים 199 ומחיר הגופייה 49. נעבור למכנסיים המהממים האלה בצבע ירוק זית, הבדו דמוי אור, ופשוט התאהבתי במכנסיים האלה, הכל מדויק, הפפיון, זה רופף, נוח, וגם המחיר שלו האמת יחסית סבבה לתחילת עונה, 169, אז ככה ממש אהבתי אותו. והסמלה המהממת הזו עם הקיבוצים, שזה לגמרי טרנד שאני אפה עליו, זה מחמיא בטירוף, כמובן לשים את זה בלי הגוזייה שלי מתחת, אבל הסמלה ממש ממש מחמיאה. שוב, טרנד הנקודות ממש חזק בזרה העונה, אני אישית אוהבת את זה, מה שכן אנחנו יכולות לראות את זה בכל חור, אז הולך להימאס לנו מזה נראה לי די מהר. ושוב שמתי פה טופ קטן, אני מאוד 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 אוהבת את הטופים הקטנים האלה, זה סופר מחמיא בעיניי, המחיר שלו 89, ושילבתי את זה עם מכנס פדלפון. אני פחות אוהבת גזרת פדלפון, אבל אני יודעת שיש הרבה בנות שכן אוהבות, ומבחינת גזרה הג'ינס הזה יושב ממש ממש טוב. המחיר שלו 269 ובאמת הבד עבה, כן מחמיא, אני פשוט באמת פחות מתחברת לגזרה. ושמתי פה מלמעלה את הבלייזר המושלם הזה, תקשיבו, בלייזר באמת מושלם מבחינת בד, מבחינת צבע, מבחינת גזרה, הוא כל כך נעים, הוא דק, אז אפשר לשים אותו גם בימים יותר חמים כמו עכשיו. מבחינת צבע הוא יתאים לנו באמת לכל, אפילו ללוק הזה, והמחיר שלו 269. ומדדתי פה עוד בלייזר, הפעם מבעד יותר עבה, זה כמו ג'ינס בעיר הבד שלו, צבע שמנת, גוון טיפה טיפה צהבה, ממש עדין, הגזרה מגניבה, אוברסייז, כמו שאני אוהבת, מתאים לי אפילו ללוק עכשיו, אבל כן די חם איתו, אולי רק בערב. ופה שכחתי לצלם מהמצלמה על הגוף את הלוק ההיסטרי הזה, אבל אני אראה לכם מהטלפון, צילמתי לסטורי, אז אני כבר אראה לכם עליי את הלוק הזה. החולצה פשוט מושלמת, אני התאהבתי בה, המחיר שלה הוא 199, באמת יותר ליציאה, אבל הבד נשפך יפה ומיוחד, גם הצבע שלו מאוד מאוד מיוחד. ומחיר המכנסיים גם 199 וגם צבע מהמם. גם את הלוק הזה שכחתי לצלם על הגוף, זה שני לוקים יחידים אני מבטיחה, אבל שוב צילמתי לסטורי, אז כן אפשר לראות את זה על הגוף, פשוט לא מהמצלמה. מחיר המכנס 129, ואני מבטיחה לכם שהמכנס הזה הרבה יותר יפה במציאות ממה שהוא מצטלם, אבל ממש נדלקתי עליו, הוא משוחרר, קליל וכיפי. וגופיית סבא שאין מה להרחיב עליה, 49 שקלים, חובה בארון.
טוב, יש פה את הטופ הזה, שכמובן הגוזייה שיש לי מתחת לא מחמיאה לו, אבל זה כדי לשים אותו מתחת למכופתרת ודברים כאלה, הוא יכול להיות מאוד מאוד שימושי. ומדדתי פה גם מכנסון ג'ינס שהוא כאילו טיפה ארוך יותר. לי הוא גדול במותניים, הגזרה הזאת לצערי לא מתאימה לי, כי יש לו פוטנציאל, אבל האמת שהוא ממש ממש מגניב בעיניי, ואני אבדוק תכף את המחיר שלו, כי אין לי פה מחיר, אז אני אבדוק ואני אגיד לכן. הגוזייה הזו, הטופ הזה, המחיר שלה הוא 50 שקלים. כן, וזה נראה ככה. טוב, יש לי פה מכנסי אלגנט. הייתי משלבת את זה עם חגורה דקה בצבע שמנת. עליי זה 7/8, אבל אל תשכחו שאני גבוהה, למרות שאני כן אוהבת את הגזרה הזאת. אפילו עם סניקרס זה יכול לצאת לוק ממש מגניב. המחיר 149, שזה מחיר מאוד סבבה לתחילת עונה, למחיר מלא לפני הסיילים. שילבתי את זה עם טופ כזה שאני אגיד בפעם העשירית לשים בלי כתפיות, כי זה נראה מזעזע, אבל לשם ההמחשה אתן כן תבינו. יש פה פפיון כזה שזה ממש חמוד ויושב בדיוק במותניים, יש לו קיבוצים בגב, שזה משהו שאני מאוד אוהבת, כי בדרך כלל זה מתלבש ככה על הגזרה של המותניים שלנו. אז כן, זה הלוק. להוסיף חגורה, סניקרס או סנדלים יכול להיות מהמם. טוב, יש פה חליפה שבעיניי ממש יש לה קטע. אני צריכה מידה פחות במכנסיים, שזה יהיה ככה יותר. אבל זה מין צבע צהוב, שאני לא יודעת אם זה עובר במצלמה, ופה כמובן צריך לגעץ שזה יחזיק טוב. המחיר של החולצה 149, המחיר של המכנסיים 129, ו... העניין הוא שאני יודעת שזו חליפה שאני הייתי שמה פעם, פעמיים, היא פחות פרקטית, זה יותר באמת אולי לאיזה חתונת צהריים, לאיזה אירוע, או אם בא לכן להתפנק אז למה לא, אבל זה משהו שכן יזכרו. אני אישית יודעת שדברים כאלה נמאס לי אחרי פעמיים, ואני לא אשים את זה יותר מדי, אז קחו את זה בחשבון. אם זה היה בצבע אחיד, אז זה היה הרבה יותר פרקטי, פחות זוכרים את זה, יותר אפשר היה לשלב את זה עם פריטים אחרים. אז בתכלס הייתי קונה משהו חלק. טוב, אימא, איזה מכנסיים יפים, תראו, גם צבע התכלת, צבעים הפסטלים, הבהירים שאני כל כך אוהבת. מה שכן, ללבוש את זה עם טישרט פחות רחבה, כי רואים את זה פה, אני מקווה שאתן שומעות אותי. מאוד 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 אוהבת את הנגיעות פה של הכפתורים בזהב, ממש יפה, והמחיר הוא 129, שהאמת זה די מפתיע אותי, כי זרה בדרך כלל תחילת עונה, המחירים של המכנסיים יותר גבוהים, לכיוון ה-169, 199, ויש את זה גם בצבע ורוד בייבי מהמם, אז אפילו עם טישרט טיפה יותר עדינה, זה יכול להיראות ממש יפה. הגזרה מאוד מחמיאה, הבד מאוד נעים, אני חייבת לציין. וזהו, כן, זה המכנסיים, 129. לא יכולתי להתעלם מהמכנסיים הלבנים, מהמכנסי בויפרנד, הג'ינג' בויפרנד בצבע לבן שהראיתי לכן כבר. הוא עדיין בחנויות, עדיין במבצע ב-89 במקום 169, אז חפשו את הברקוד, סופר שווה ומושלם. ונעבור לחנות הבאה. טוב, הגעתי למנגו, והאמת, יש פה את החליפה המהממת הזו, נורא אוהבת חליפות בזמן האחרון. יש גם בצבע פיסטוק יפהפה, אני לקחתי בצבע ורוד עתיק. במכנסיים אני צריכה מידה פחות, אבל אתן רואות את הרעיון הכללי, מחיר הבלייזר 399 והמכנסיים 229. אני לא אשקר שפעם קודמת שעשיתי מדידות לסטורי, מצאתי יותר דברים במנגו, אבל גם עכשיו מצאתי לא מעט פריטים שכבר נמדוד. גם הטישרט מפה. טוב, אם אני כבר עם הטישרט, אני אמשיך עם המכנסיים. תראו את המכנסיים היפים האלה. אני ממש אוהבת את הצבעים הפסטליים, הקיץ, כל המנטה, סגול לילך, ורוד בייבי.
זה כל כך כל כך יפה בעיניי, ואני מתה על מכנסון שהוא רופף עם קשירה, זה כל כך מחמיא ויפה, והמחיר שלו 199. כן אפשר לחכות טיפה שעוד מעט יתחילו הסיילים, כרגע אני רואה שרק על השמלות יש 30% הנחה, אבל הוא בהחלט ממש ממש יפה, ואני אחזור עליו כשיתחילו מבצעים. הרעיון של המכנס יפה, אבל הגזרה שלו לא טובה עליי, כי הוא צמוד לי מדי פה, ופה הוא בדיוק, אז מידה יותר תהיה גדולה לי במותניים, אבל בגדול אני מאוד אוהבת את הסגנון הזה של המכנסיים, תכלס גם בזרה יש כאלה בסגנון. כן, וזה נראה ככה, בואו נראה מה המחיר, לא בדקתי. המחיר שלו גם 199, וזה בעצם בד פשטן כזה, שזה מאוד מאוד באופנה הקיץ. פעם קודמת שהייתי פה היו מלא מכנסי פשטן וגם בלייזרים, זה היה לפני החג, וכנראה שחטפו אותם, אבל הראיתי את זה בהמלצות באינסטגרם, וכן, אז זה המכנסון הזה. עוד מכנסון ממש יפה בצבע בז'י, גם עם פפיון, גם רופף, האמת שאת הגזרה שלו אני ממש אוהבת, והפסים שיש פה בעיניי ממש ממש מוסיפים, זה פסים באמת דקים ועדינים, ואני מתה על המכנסון הזה. המחיר שלו גם כן 199, והוא כל כך קליל וכיפי, הוא גם נעים על הגוף, אז אני אוהבת מכנסונים גם שהם רחבים, כדי שבאמת לא יהיה לי חם מדי וזה לא יהיה דביק וצמוד ואני אזיע בקיץ, אז אני ממש אוהבת את זה, גם עם טי-שירט, גם עם גופיית סבא, זה יהיה ממש ממש יפה גם ליציאה, גם יש פה מלא רעש. ויש לנו פה סמלה לבנה, כלילה וכיפית, תכלס מזכירה קצת את שבועות כזה, אבל לקיץ זה מושלם, מבד מאוד קליל, אפשר לשים את זה גם עם סניקרס, גם עם סנדלים, לשדרג עם איזשהו תיק, אני מתה על סמלות לבנות, אז ככה זו הסמלה הזו, המחיר שלה 299 ויש 30% הנחה על הסמלות. והסמלה הבאה, האמת נראתה לי יותר יפה על הקולב, פה היא נראית לי כאילו מדי סגורה מכל הצדדים ואני לא בטוחה שאני אוהבת את זה, מצד אחד אני אוהבת, מצד שני לא סגורה על זה, לא חושבת שהייתי קונה, פשוט כי היא יותר יפה על הקולב, אבל למי שככה אוהבת את יותר צנוע, המחיר 299 והגזרה כן יפה. אז יש פה גופיית סבא שעם טוויסט כזה מעניין, כמובן לשים את זה עם חזיית סטרפלס, החזייה שיש עליי עכשיו פחות מתאימה, אבל זה רק בשביל שתראו. האמת אהבתי ממש את הגופייה ושילבתי את זה עם מכנסון בצבע אפרסק עם חגורת דמוי אור, אני מקווה שרואים טוב כי התאורה פה קצת לא משהו, אבל זה הלוק, ואני אמדוד לכם עוד כמה מכנסונים עם הגופייה הזו. המחיר של הגופייה 60 שקלים, שזה ממש סבבה, והמכנסיים 109, שזה גם סבבה. וכבר אמרתי לכם שאני אוהבת מכנסיים רופפים. טוב, כל מה שבצבעים כחול לבן מזכיר לי אוטומטית חופשה ביוון. אני הייתי מוותרת על הכפתורים האלה, כי הם פשוט תקועים פה, כאילו. הם בלי קשר לכלום, אז אולי הייתי מורידה אותם אפילו אם הייתי קונה את המכנסיים. המחיר 109, האמת שאני כן אוהבת את איך שהם יושבים, הם מאוד מאוד נוחים וכלילים, אז זה ככה משהו שחשוב לי. הבד מאוד כיפי על הגוף, הבד נגיד במכנס הקודם היה פחות כיפי וזה ממש ממש נעים, כאילו לימים שחם זה בול מה שאני רוצה לשים עליי. טוב, האמת שאני ממש ממש אוהבת את הלוק הזה, אז יש פה חצאית עם הקיבוצים שכבר אמרתי לכם שאני מתה על הקיבוצים, זה סופר מחמיא, ויש פה גם את הטרנד הנקודות שאני מאוד אוהבת, אז החצאית הזו עולה 119 ושילבתי אותה עם טישרט אבל עם טיפה טוויסט, עם שרוולים מעט נפוחים, גם טישרט רגילה תהיה פה יפה וגם אני אהבתי עם הטישרט הזו, ככה טיפה יותר מיוחד, תראו עם קפה
כפכפים כאלה, נראה סופר יפה, מחיר הטישרט 75 שקלים. טוב, אז יש לי פה גופיה סרוגה עם כמו מלמלה כזה, ממש חמודה. לא סגורה האם היא מחמיאה לי כל כך, עם המכנסיים, שמתי מכנסון ג'ינס גבוה. הוא חמוד, כן, יש כאלה שאני אוהבת יותר את איך שהם יושבים עליי. המחיר שלו 99, שזה ממש מחיר סבבה. והמחיר של החולצה גם 99. האמת, אני כאילו כן אוהבת את הגופייה, רק צריך לראות באמת איך לשלב אותה. זה גם האמת מזכיר לי כזה חופשה וקיץ וים וכיף, אז כן. טוב, לבשתי פה סמלה לבנה, אני מתה על סמלות כאלה לבנות כלילות, מה שכן, תמיד תשדרגו את זה או עם סניקרס מגניבות, או עם תיק צבעוני, או עם ג'קט. אני שמתי פה עם ג'קט ג'ינס, הייתי שמה את זה עם סניקרס, לא עם כפכפים, לדעתי זה היוצר לוק ממש כזה יפה וחמוד ומגניב ולא מתאמץ, כיפי, קיצי, קליל, חפרתי, כן, אבל אני חושבת שסמלה, יש לי משהו בסגנון, סמלה לבנה, זה משהו שהוא די חובה בארון, זה מתאים גם לערב, גם לבוקר, לבית קפה עם חברות, מתאים להכל, ואני גם שמתי סמלה כזו בסגנון בפריטי בייסיק שהם בעיניי חובה בעונת המעבר, אז אם לא ראיתם את הסרטון אני אקפיץ לכם אותו למעלה, אז תיכנסו לראות. וכן, ואחרונה חביבה, אני מתה על השמלות הפרחוניות הכלילות האלה, המחיר שלה הוא 119, יש בכל מיני צבעים, לא הבנתי רק אם זה פשוט אמור להיות קשור ככה, כן, אני לא טועה נכון, כי מסביב למותן זה לא הגיוני. אז תראו איזה כלילה וכיפת היא, גם באמת מתאימה להכל, גם לבית קפה, גם לערב, עם הסמים עקבים, זה ישר משדרג את הלוק, לחתונת צהריים, לא יודעת, באמת לכל דבר, אני מתה על הפרחים הקטנים האלה, אז כן. וזה יהיה הפריט האחרון להיום, מיסטר דיווריוס, מקווה שאהבתם. אהובות שלי, אז האמת שבדיוק אני מסיימת לערוך את הסרטון וראיתי שלא עשיתי סיום, אז רציתי לעדכן אתכן שבמנגו ממש יום אחרי שהלכתי, והלכתי לפני ממש כמה ימים, אז הכל עדיין בחנויות. בקיצור, במנגו התחילו סיילים עד 50% על כל החנות למי שיש דרים קארד, אז המחירים שאמרתי בטח זה טיפה פחות. אני מאמינה שהסיילים עוד לא מטורפים, זה רק ההתחלה, אבל כבר אפשר להוריד כמה עשרות שקלים ככה מכל פריט, שזה נחמד. אם יש משהו שאהבתן, אז אתן יכולות ללכת לקנות. חוץ מזה, אני אשמח ככה לשמוע מכן אם אהבתן את הסרטון ואיזה חנויות אתן רוצות שאני אלך בפעם הבאה. כמובן, מי שעדיין לא רשומה, אז אל תשכחו להירשם לערוץ כדי לא לפספס את הסרטון הבא שיעלה, את הסרטונים הבאים. וכמובן, אני יותר מאשמח אם תשאירו לייק ותגובה לסרטון. אני ממש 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 מקווה שנהניתן. זה באמת סוג הסרטונים שאני הכי אוהבת לצלם. לא הכי, אבל בין האהובים עליי. ככה, בגדים, לחפש לכם כל מיני מציאות, דברים שווים, ואז שאתן קונות את זה, זה מחמם לי את הלב. חוץ מזה, החלטתי שאני הולכת ככה להשאיר לכם לינקים לכל מיני פריטים דומים או בסגנון, לא לפי הסדר, אבל אני אשאיר בתיבת המידע לינקים לרכישה באינטרנט, כי אני יודעת שמלא מכן, כולל אני, כולל אותי, יותר נכון, אוהבות לקנות באינטרנט ולא תמיד בא לנו לצאת מהבית, אז אני הולכת להשאיר לכם לינקים למלא דברים שווים שאהבתי, אז תציצו למטה. וזהו, שולחת לכם נשיקות והמשך שבוע מדהים. ביי ביי.